בחרת בחיים, תוכנית מיוחדת ליום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. סיפורה האישי של איריס שטרית. מגישה רינה בניון. ב-11 באפריל 1974, חול המועד פסח תשל"ד, חדרה מגבול ישראל-לבנון חוליית מחבלים מארגונו של אחמד ג'יבריל לקריית שמונה. מטרתם הייתה לבצע פיגוע גדול בבית הספר היסודי קורצ'ק שברחוב יהודה הלוי בעיר. בגלל שהיה מדובר ביום חופש של תלמידי בית הספר, חצו המחבלים את הכביש ובחרו בבניין 15 לביצוע פיגוע הטרור הגדול ביותר שידעה העיר קריית שמונה בתולדותיה. המחבלים טבחו ב16 אזרחים חפים מפשע, ביניהם גברים, נשים וילדים. פני שטרית בת 30 ושלושת ילדיה, יוכבד בת 12, אהרון בן 8 ומרדכי מוטי בן 5, נרצחו בדם קר ואין מושיע. מי ששהתה באותה דירה באותו זמן ושרדה את התופת היא איריס שטרית, אז ילדה קטנה בת 9, שבדרך נס החטיאו אותה הכדורים שפילחו את קירות הבית, ולקחו לה את היקר מכל, את אמא האהובה ואת שלושת אחיה. וכאן, אחרי 38 שנים, איריס שטרית נמצאת איתנו כאן באולפן, ואיריס תספר לנו את הסיפור האישי שלה. שלום לך איריס. שלום. אנחנו נפתח ונאמר למען הגילוי הנאות שאנחנו בנות משפחה בעצם. נכון. אביך ואני בני דודים, ואת הסיפור הזה אני חוויתי בערך באותו גיל בו את חווית אותו, רק שאני חוויתי אותו מהצד, ורבות דיברו אצלנו בבית על הסיפור האישי שלך איריס, וזו הפעם הראשונה שאני שומעת אותו ממקור ראשון, ואני מאוד מתרגשת. גם אני. כן, אז בואי נחזור לאותו בוקר שהיה אמור להיות שגרתי, של ילדה בת 9 שנמצאת בחופש, חופש חג הפסח. בואי תנסי לחזור איתנו לאותו בוקר. אבא התעורר כהרגלו בשעה 5 בבוקר, התארגן ויצא לעבודה. הוא עבד בקיבוץ חוליות, והוא ניהל מחלקה במפעל. אני חושבת שבסביבות השעה 6:15, התחלנו לשמוע מעין קולות יריים שלא כל כך הכרנו אותם, שיחסית עוד היו מרוחקים. כלומר, זה היה, מסתבר שזה היה קול ירי מנשק קל, קטיושות ידענו, הורגלנו, ידענו איך השריקה נשמעת, איך הנפילה נשמעת, באיזה מרחק זה פחות או יותר נופל. זה משהו שהיה בשגרת יום. קולות ירי מנשק קל זה לא כל כך משהו שידענו לזהות, וגם לפי התגובות של אימא, הבנתי שהיא גם כן הייתה בהלה, אבל הייתה המון חוסר ידיעה, מה קורה, לאן, אימא הלכה לחלון, אימא ניגשה לדלת, אימא ניסתה לבדוק, אימא הלכה לחלון לחדר השינה שלה. וזו בעצם שעה שהייתם אמורים להמשיך לישון, כי כן. חופש, לא צריך למהר לבית הספר. רק אבא כבר יצא מהבית לכיוון העבודה. נכון. היינו לבושים בפיג'מות, בוקר שגרתי של יום חופש, נחמד, שקט וטוב, שהופר כמובן על ידי קולות נפץ וירי. ככל שהקולות התעצמו והתקרבו, ככה היסטריה, רמת הבעלה, אני לא יכולה להגיד היסטריה, רמת הבעלה של אמא הלכה וגברה, והיא רצה מחלון לחלון, והיא זועקת מה קורה, מישהו יודע לומר מה קורה, ניגשת לדלת, נועלת את הדלת, ואנחנו ארבעתנו כמובן מתרוצצים אחריה לכל כיוון. פתאום בעיטה בדלת, נעלמנו דו, מה שנקרא, אמא ויוכי, אהרון, מוטי ואני, בפינת האוכל. זה היה בית קטן, כן. היינו 4 ילדים בחדר. נכנס מחבל, ומחבל נוסף נעמד מליד הדלת, מרחק של מטר האחד מהשני, אבל מטר גם מולנו. בשברירי שנייה שהוא דרך את הנשק, כי נגמרה לו המחסנית, לקחתי את מוטי, אחי הקטן.
התחלת להבין בעצם לא הבנתי, אבל... לא, אין לך זמן להבין. משהו שנעשה בצורה, בלי לחשוב בכלל. בלי לחשוב, אין זמן להבין. זה כנראה משהו שהעין קולטת סכנה, המוח מגיב, והגוף אחריו. מתפקד, כן. כן, באיזשהו אופן. לא היה זמן לפחד, לא היה זמן לחשוב, לא היה זמן לתהות מה קורה, או... פשוט לקחתי את מוטי, הכלב הקטן שהיה לנו פודל בבית, הוא רץ לכיוון חדר השינה שלנו, ואני בעקבותיו עם מוטי. דלת הארון הייתה פתוחה, נעמדתי מאחורי הדלת, ביחד עם מוטי. בזמן הזה את שומעת יריות בתוך הבית? בתוך הבית. היריות פילחו את דלת הארון, את הקירות, רעש... מחריש אוזניים. מאוד, בלתי ניתן. לא ידעתי להסביר את הרעש, אבל רעש מטורף. זה נמשך משהו כמו דקה לדעתי. מושגי הזמן קצת הלכו לי לאיבוד בתוך כל הטירוף, בתוך כל הכאוס הזה. אני חושבת אבל שזה היה זמן, כי זה לא הפסיק. מבחינתי זה פשוט לא פסק. כלומר, ירי וירי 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 ורעש. ואז דממה, שקט. כשפסק הירי, כמה שניות עוד מוטי החזיק לי את היד, ואז הוא ברח. הוא נמלט ממני, הוא רץ לכיוון הדלת, ואז המחבלים כנראה ראו אותו כשהוא רץ לכיוון אמא, לא לחפש את אמא. הם הסתובבו ויראו גם בו. ואת זה את הבנת כשאת עוד בעצם נמצאת מאחורי דלת הארון, עוד לא זזת משם? עוד לא זזתי משם, כי שוב שמעתי ירי. כן. המתנתי עוד כמה שניות להערכתי, ואז יצאתי למעשה. בפתח החדר, נאלצתי לדלג מעל הגופות של מוטי והארון שהיו... זה היה ברור שבעצם הם... מתו. כן, לי זה היה ברור, כי הסתכלתי, רחנתי, ראיתי שהם חסרי תגובה לגמרי, ולא התעכבתי שם, כי תקף לידם ראיתי את יוכי ואת אמא מתבוססות, והם דיברו, תקשרו, היו עדיין בחיים. עדיין בחיים. כן. הם אמרו לך, אמא אמרה לך מה לעשות? כן. היא הדריכה אותך? כן, כל הזמן. ניגשתי לאמא, ורחנתי לעברה, ואמרתי לה, מה לעשות אמא? והיא אמרה לי, לכי להתחבי, אל תעמדי פה, אל תישארי לידי. כל הזמן היא העיצה בי, אל תעמדי פה. לכי, כי הייתה עוד סכנה בעצם, כן. המחבלים עוד שהו בבניין, ודאי. ועוד שמעת את קולות הירי מדירות אחרות, בקומות העליונות יותר. בוודאי. כל אותה עת, ירי, אבל ירי שקט, כלומר, לא היו צעקות, לא היו זעקות לעזרה, לא היה... פשוט טבח. כן, כן, לגמרי. אין מילה אחרת לקרוא לזה. כן, ירי בלבד. אמא כל הזמן העיצה בי, ממש כעסה עליי בכוחותיה הדלים, תלכי ותסתתרי, וכששאלתי אותה, איפה את רוצה שאני אסתתר? אז היא אמרה לי באמבטיה, במקלחת, תשארי בתוך המקלחת, אל תבואי אליי. ואת בעצם חצויה בין הצורך לנסות לעזור כדי להציל אותם, לבין הצורך להסתתר ולהציל את חייך. נכון. מה את עושה? נכנסתי לחדר הרחצה, נשארתי שם אולי דקה, לא יכולתי, הרגשתי שאני עושה משהו שאני לא מסוגלת לעמוד בו בפני עצמי, ובטח לא בפני המשפחה שלי שמתבוססת על הרצפה, כולם היו שכובים על הרצפה. יצאתי חזרה, אמרתי לה, אמא, אני לא יכולה. היא המשיכה להאיץ בי ולנסות לשדל אותי, זה לא כל כך עזר לה. ניגשתי לאחותי, והיא אמרה שקר לה. כן, והיא אמרה שקר לה, אז ניגשתי לה והיא שמחה וכיסיתי אותה. היא בעצם אחותך הגדולה. כן, היא הייתה בת 12. מבחינת הסדר אחריה. אני הייתי, כן, יוכבת הייתה בת 12 ואני הייתי בת 9. כיסיתי אותה, כיסיתי גם את אמא, באיזשהו שלב ניסיתי להרים אותן למיטה, כי אמא ביקשה שאני אנסה להרים אותה למיטה שלה. בכל אותה עת, תוך כדי ככה שאני מנסה לטפל בהם באיזשהו אופן, אני כל רגע ניגשת לחלון וזועקת, הצילו, שמישהו יעלה. מה את רואה למטה מהחלון? ערב רב של אזרחים, בעיקר אזרחים. לא זוכרת שראיתי את כוחות הביטחון במעגל הראשון שהקיף את הבניין. אנשים שעמדו שם הסתכלו פשוט? הסתכלו. לא... אף אחד לא ניסה לעלות, לטפס במדרגות, לנסות לעזור? כלום. אני זועקת, בבקשה שמישהו יעלה, בבקשה תעזרו לי. בוהים בי כמו לא באיזשהו כוחות הצלה, לא מגן דוד. כלום.
שום דבר. את יכולה להעריך את הזמן הזה שאת עומדת שם ומבקשת עזרה? הרבה מדי זמן, כי במושגים של זמן הסתבר שאבא שמע את קולות הירי. וחזר מיד למקום. והגיע, ונסיעת קטנוע מאיפה שאבא עבד, זה היה משהו כמו 15 שעה, 20 דקות. באיזשהו שלב ראיתי גם את אבא עומד מתחת לבניין. והוא זועק לי מה קורה בבית, ואני מדווחת. את מזהה אותו בין ההמון שנמצא שם, וגם הוא לא יכול להיכנס הביתה כי תופסים אותו ולא נותנים לו. מחזיקים אותו פשוט פיזית, ולא מרשים לו לעלות לבניין. כן, והוא צועק וזועק, תנו לי לעלות להציל את הילדים שלי. מי בעצם החזיק אותו שם? אני לא יודעת. עד היום? אנשים, גברים, נשים, גם הוא לא יודע. אבא היה ברמת היסטריה מטורפת. הוא הרגיש שמשהו קורה אצלו בבית? כן. איך הוא מסביר את זה שהוא חזר באותו בוקר? כי עדיין לא היו פרטים, התקשורת הזו גם הייתה, אף פעם לא פרסמה פרטים לפני שהדברים היו ברורים. הוא הרגיש? כן. לימים הוא סיפר כשהוא שמע את קולות הירי הראשונים, הוא צרח, הילדים שלי. כלומר, זה מה שנפלט לו מהפה, והוא החליט פשוט לקחת את עצמו ולזוז לכיוון הבית. כלומר, משהו הרגיש לו שמשהו קטסטרופלי קורה עם הילדים שלו, בבית שלו. ואז את בעצם ממשיכה לקרוא לעזרה ואין... אני ממשיכה לא לקרוא לעזרה, אני מדווחת לאבא מה קורה בבית. הוא שואל אותך שאלות, ואת מספרת לו מלמעלה, ומה את אומרת לו? ואני נכנסת וחוזרת. אז אני מדווחת לו, הוא שואל אותי מה קורה עם אמא, מה קורה עם יוכי, מה קורה עם מוטי. ואני אומרת לו שמוטי ואהרון מתים. והוא מתפרק, והוא משתולל, והוא צורח. אבל אני בתובנות שלי כילדה צריכה להגיד לאבא, הוא שואל שאלה, אני צריכה לתת לו תשובות. אנחנו מדברים על ילדה בת 9. כן. קטנת מימדים. אפשר לראות את התמונות מאותה תקופה, שברירית ממש, שמתפקדת בצורה שאי אפשר להסביר אותה. את יכולה להבין מאיפה הכוחות? לא, אני לא יודעת להסביר את זה. כנראה עבודת תחקיר אישית שאני צריכה לעשות, אבל כנראה שזה משהו מולד. אמא הייתה אישה מאוד עוצמתית, עם הרבה מאוד תעצומות נפש, הייתה אמביציונית, הייתה אישה ככה חזקה בכל רמ"ח איבריה. כנראה אני בתור אחת שהכרתי, אני יכולה להעיד שכל מה שאת אומרת נכון. ואז בעצם, תוך כדי שאת מדווחת לאבא, דברים זזים, משהו קורה? אני עדיין ממשיכה לטפל באמא ויוכי. אני מתקשרת איתן, אני מרימה את החולצה של יוכי לראות את רמת הפגיעה שלה, והיא מרוססת. היא פשוט צרורות במותן, ניקובים, כלומר, כדורים פילחו את כולה. אני לא יודעת איך, היום, בפרספקטיבה לאחור, איך היא לא הייתה בהלם. היא תקשרה איתך? היא דיברה איתך? מה היא אמרה לך? כל הזמן. למה הטובים מתים והרעים חיים? למה אף אחד לא בא לעזור? איפה אבא? היא כל הזמן דיברה איתי, היא ביקשה שאני אתן לה לשתות. היא לא הייתה מסוגלת אבל לשתות, אז הרטבתי לה את השפתיים. הפציעה של אמא, אני פשוט הסתקרנתי ובדקתי מה רמות הפציעה שלהם. הפציעה של אמא לא הייתה קשה. אמא מתה מאיבוד דם. כמה זמן? בתובנות שלי זה היה לפחות שעתיים. זה היה לפחות שעתיים, כשאחרי 1.5 שעה לערך עלה נער בן 16 שהצליח באיזושהי צורה לפרוט את המעגל הזה, אני הבנתי כשדיברו על זה באותה תקופה, שבעצם היו שם כוחות ביטחון שלא הרשו לאף אחד להתקרב, כי הם חשבו שהמחבלים מתבצרים בקומה העליונה, ובעצם היה צריך כאילו לעשות איתם איזשהו מיקוח, או שהם מחזיקים בבני ערובה. היה סיפור כזה? כל העניין של ההתנהלות של כוחות הביטחון, היה שם מחדל מוחלט. הקימו בזמנו 3 ועדות חקירה, המסקנות לא הוסקו. אני יכולה להגיד לך ככה, שקיבלתי פיסת דוח, ממסקנות מוועדת חקירה שהוקמה בזמנו, וגם שם כתבו שבקומה השלישית נהרגו אמא ו2 ילדיה, הם אפילו שכחו לספור את המצבות של האחים שלי. נורא. אז תביני עד כמה
מרושל, זלזול, אני לא יכולה להגיד לזה אפילו רישול, זלזול, התנהל כל העניין הזה סביב, אבל זה לא האישיו. אני לא יודעת מה היה עם כוחות הביטחון, אין לי מושג, אני יודעת שאף אחד לא הגיע, זה כל מה שאני יודעת, בתוך המקום שאני הייתי בו. ואז כשמגיע נער בן 16 שאת לא מכירה בכלל, כן, מסתבר לימים שהוא שאל את אבא שלי באיזה קומה אתה גר, הוא ראתה את אבא שלי כשהוא משתולל שם למטה, כנראה לפני שקיפלו את אבא שלי, כי באיזשהו שלב קיפלו את אבא ולקחו אותו, נתנו לו זריקות הרגעה במגן דוד. הוא פשוט מגיע ומופיע, ואני לא מבינה מה הוא ומי הוא. את גם יכולה לחשוב שעדיין סוג של מחבל שחזר למקום האירוע. כן, קצת נבהלתי, אבל תקף הוא דיבר איתי בעברית, ואמר לי מה קורה פה ומה קרה להם. ואז אמרתי לו, המחבלים זרקו פה נשק ליד הדלת, אז הוא אמר לי, איזה מחבלים? אז אמרתי לו שנכנסו כנראה מחבלים ויערו במשפחה שלי, והוא ככה התחיל לבכות. הוא לא הבין? מהסיטואציה. לא, הוא ממש לא הבין. הוא לא הבין לאן הוא נכנס. והוא התחיל לבכות, ואמרתי לו, אל תבכה, בוא תעזור לי להציל את אמא ואת יוכי. והוא ניסה להרים את יוכי מהרצפה, ואמרתי לו, אל תרים אותה, היד יכולה ליפול, היא פשוט מחוררת. ואז הוא רחן לאמא, ואמא תפסה בו, כי שתינו רחנו לאמא, תפסה את דש החולצה שלו, ואמרה לו, איפה כוחות הביטחון, איפה צה"ל, איפה כולם? ואז אמרנו להם, תקף באים, כל הזמן עודדנו אותה שהם תקף באים, וכל הזמן שאלה אותי, איפה אבא? ואמרתי לה, אבא פה למטה, אבא תקף גם מגיע. באיזשהו שלב הוא ככה העלה רעיון שהוא ינסה לפנות אותנו, להרים את אמא או את יוכי, אני לא זוכרת, ושאני אלך אחריו. הוא ניסה כנראה להרים את אמא, אבל זה היה לו כבד, הוא היה כזה צנום וקטן, ואחרי זמן הגיעו כוחות הביטחון, אבל קודם ראיתי את הדוד, אחר כך ראיתי למעשה את חיילי צה"ל, שפינו אותנו למטה. הבניין היה... וזה עדיין בעצם לא כוחות הצלה. מדברת על חיילי צה"ל שהגיעו. חיילים, כן, לא ראיתי. וברגעים האלו שמפנים את האנשים הכי יקרים לך בעולם, את נמצאת שם או שאותך פשוט פינו והרחיקו מהמקום? כשאת בעצם לא יודעת מה עולה בגורלם של אמך ואחותך שהיה סיכוי להציל אותם. בשלב הזה הם עוד תקשרו? בשלב הזה, כשרחנתי לאמא ואמרתי לה שהאבא תקף מגיע, אז היא צנחה אחורה. אני לא יודעת אם היא איבדה את ההכרה או שהיא נפטרה באותם רגעים. אבל הייתי קרובה אליה, מרחק של פנים. יוכי עוד זזה, יוכי עוד, היא פחות הגיבה, אבל היא עוד זזה. וכשפינו אותי, דרכנו על גוויות, הייתה עלתה מוחלטת בחדר המדרגות. נתקלתי בגוויות שחסמו את הירידה במדרגות. ואני זוכרת שכשיצאתי מהבניין, זובבתי ככה את הראש לאחור, ואני חושבת שראיתי את האלונקה מתחת לחדר המדרגות עם מישהו או מישהי שם. משום מה ככה זה עבר לי, אולי זה יוכי וראיתי אותה זזה, אז אולי היא עוד בחיים. לא ידעתי מי ניצל. אהרון ומוטי לגמרי ידעתי שהם כבר לא. אבל כשבערב פתחו טלוויזיה אצל הדודה שהייתי אצלה בלילה, היא לא נתנה לי כמובן, הם סגרו אותי בחדר, הם לא נתנו לי להיחשף לחדשות. אחרי כל מה שראית, כן. כמה אירוני שלא נתנו לך להיחשף לחדשות. כן. לא, ניסיתי להקשיב מבעד לדלת על מנת לשמוע, אולי אמא, אולי יוכי, אולי מישהו, אולי, ולא הצלחתי. כלומר, זה כינן בי עדיין שאולי בכל זאת הצליחו להציל מי מהן או את שתיהן, אבל לא ידעת עדיין. לא. ואנחנו מדברים בעצם על שעות הבוקר כשכל האירוע הטרגי הזה מתרחש, כשאת לא יכולה להעריך בזמן מתי יצאת מהבניין. לא, אני חושבת שזה היה משהו כמו שעתיים, ואז פינו אותי לבניין הסמוך, כשאני עם הכלב ביד, מגועלת בדם, אף אחד עוד לא יודע כלום מה קורה. ואבא לא בסביבה. אבא בכלל לא שם. האיש שבעצם יכולת להתרפק ולהרגיש טיפה של, את יודעת, אחרי כל הזוועות שראית, לחלוק עם מישהו, הוא לא שם בכלל. הרחיקו אותו מהמקום. אבא לא שם, אני לבד לגמרי. אני לבד. ועדיין לא ניגשים אלייך משפחה, שכנים, שיודעים שאת הניצולה מכל התופת הזו.
אף אחד לא יודע עוד מי מת, אף אחד עוד לא יודע מה קרה, אף אחד עוד לא יודע כלום. יודעים שיש לך מחבלים שהתבצרו בקומה מעלינו, וממשיכים חילופי אש, כנראה שהמשיכו אז חילופי אש, או שהיו צריכים לדאוג לוידוי הריגה, מה שנקרא, כי פוצצו את כל הקומה העליונה. קודם לכן עוד פינו אותי, למקלט הסמוך, ואני שם לבד, עם המון אזרחים שנמצאים שם. כן. ואני עם המון דם על הפיג'מה, ואף אחד לא יודע לא ניגשו אלייך ולא שאלו אותך שאלות בשלב הזה. לא, כולם ככה, בתוך עצמם, בתוך הפחד שלהם, בתוך החרדה שלהם. ומה לך עובר בראש? אני יכולה להניח שהדבר היחידי שעובר זה הדאגה לאמא וליוכבת, שאולי יצליחו להציל אותם. או שעדיין עוד לא עוברות מחשבות בראש בשלבים. לא, עדיין לא. כלומר, כל מה שחשוב זה לחבק את הכלב שלי, ולהגיד, וואי, הוא איתי. כלומר, כי הרגשתי שהוא הדבר הכי חם שיכול לחבק אותי, ולתת לי איזשהו ביטחון בסיסי כרגע ועכשיו. אני עוד לא מצליחה לחזור חזרה לשעות האחורה, אני לא מצליחה לחזור לנקודה הזו בכלל. זה לא רלוונטי לי. כי אני פה ועכשיו, אני לא יודעת לאן אני יוצאת מפה ועכשיו. כלומר, את עוד לא חושבת, עוד לא מעכלת את מה שעברת. רק ככה, לפני שניקח הפסקה קצרה, את זוכרת את המילים האחרונות שאמא אמרה לך? כן. איפה אבא? ועם זה נשאר הזיכרון של אמא. כן. تعذبتي فيا انت خيالك يا نور عينيا لموي منتي الحنينة لموي منتي العزيزة غير انتي يا دوانية شحال جريتي وخممتي فيا توحشت خيالك يا نور عينيا ماما دوعيني يا انت مشيتي وخليتيني يا ماما كيفاش خليتيني بلاش ونموت بالهموم نهار وليالي انا وانا اللي بكيت عليا طول عمري ما ننساك يا غزالي يا ماما دوعيني يا ماما كيفاش خليتيني بلاش ونموت بالهموم نهار وليالي انا وانا اللي بكيت عليا طول عمري ما ننساك يا غزالي فين انت لمويمه فين كنت الحبيبة أنا عيتي منها اللي مشيتي وعد يعملوها بيا إلى مولانا يفرج عليا يا ماما دوعيني يا أنت مشيتي وخليتيني يا ماما ونموت بالهموم نهار وليالي أنا وأنا اللي بكيت عليا طول عمري ما ننساك يا غزالي يا ماما دوعيني يا أنت مشيتي وخليتيني يا ماما كيفاش خليتيني بلاش ونموت بالهموم نهار وليالي أنا وأنا اللي بكيت عليا طول عمري ما ننساك يا غزالي ما ننساك يا غزالي
חזרנו אל המשדר המיוחד שבו אנחנו מארחים היום את איריס שטרית, ניצולת התקפת מחבלים, שבה נרצחו אימה ושלושת אחיה בפיגוע רצחני בקריית שמונה באפריל 1974. אנחנו חוזרים במחצית הקודמת, חזרנו לאותו בוקר מאוד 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 קשה שלך ושל המשפחה ושל כולם בעצם. כשבעצם הגענו לשלב שבו כבר פינו אותך, איריס, מהדירה, מאותם רגעים, זו לא היה רגעים בעצם, זה היה כמה שעות שבהם התמודדת עם המראות הקשים, כשאת כבר הבנת ששני אחייך כבר אינם בחיים, אבל אמא ואחותך יוכבת עדיין נלחמות על חייהן, ושם בעצם בנקודה הזאת פינו אותך מהמקום, ואת לא יודעת מה עולה בגורלן. נכון. ומשם בעצם פינו אותך לתוך מקלט מעבר לכביש, עם כל האזרחים שהיו בסביבה, שבעצם שהו במקלט, ואת עדיין לא פוגשת אף אדם קרוב, חוץ מהכלב שאותו את מחבקת ולא רוצה לעזוב לרגע. נכון. הכלב ככה, אני חושבת סימל איזושהי חיות עבורי, כלומר בתוך כל התופת. משהו מוכר ממה שהיה לפני. כן, משהו שלקחתי איתי משם, כי לא לקחתי למעשה כלום, גם לא נעליים. יצאתי עם פיג'מה מגואלת בדם, והכלב, זהו. אחרי זמן מה, שמענו פיצוץ אז. בדיעבד, זה היה פיצוץ שהחריב את הקומה העליונה, ששם התבצרו המחבלים. וזה בעצם לא היה פיצוץ שכוחות הביטחון יזמו, אלא הם בעצמם גרמו לפיצוץ הזה, אותם המחבלים ששהו שם? אני לא חושבת. למיטב ידיעתי, צלף שלנו צלף באחד התרמילים, או רימון, או משהו כזה. זה זכור לי. וזה פוצץ את כל כן, נכון. אחרי הפיצוץ, משהו כמו 10 דקות, שחררו את היושבים במקלטים, ובא הדוד שלי ולקח אותי אליו, הוא הכניס אותי להתקלח והביא לי בגדים, ואז אחות של אמא אספה אותי אליה הביתה. ובשלב הזה את עוד לא פוגשת את האבא בכלל? ממש לא. מישהו מדבר איתך? לא, כלום. לא שואלים אותך לא. גם שאלות? כלום. דואגים רק להביא לי בגדים, לתת לי לשתות, לצרכים הפיזיים שלי. אף אחד לא מתחקר, אף אחד לא מעז לשאול, אף אחד לא יודע. אני לא יודעת אם מישהו ידע עדיין. שוב, כי התקשורת, אני חושבת, אז לא כך הייתה... לא, היה רק ערוץ אחד. היה רק ערוץ אחד ובקושי. ואת כל החדשות שמענו דרך הרדיו הקטן, אני זוכרת את זה בזיכרון שלי, שכל הזמן שחררו פיסות מידע ממש קטנות, שאף אחד לא הבין מה קורה בעצם שם. אוקיי. ואז את אצל המשפחה של הדוד. כן. מה קורה הלאה? מנסה להקשיב לחדשות מבעד לדלת, כי לי אסור היה להתקרב לטלוויזיה, והסתקרנתי מאוד לדעת מי ניצל, מי נשאר, מה קורה. לא נתנו לי להיחשף למקומות האלה. הייתי שם משהו כמו 3 ימים. מנותקת לגמרי. בבית של הדודים? כן. עדיין לא פוגשת את אבא? הם עטפו אותי בחום ואהבה, ועדיין לא פוגשת את אבא. בכית ב3 ימים האלו? לא שאני זוכרת. בכי זה משהו שלימדתי את עצמי הרבה אחרי. מאוד מאוד מפתיע. אבל בטח יש לזה הסבר פסיכולוגי שאני בטח לא יודעת להסביר אותו. אני יודעת שיהיו לי סיוטי לילה, אני יודעת שהתנהל מאבק עיקש בין אישה יקרה שקראו לה חניתה לבין המשפחה, כן לתת לה כדורי הרגעה, לא לתת לי כדורי הרגעה. נתנו לך? לא. היא התעקשה שלא. לימים, נחזור חזרה לאבא. כן. אחרי 3 ימים לקחו אותי לראות את אבא. מה את זוכרת מהמפגש הזה? נורא. זה משהו שאת יודעת צרוב לכל החיים. אבא, כמו שאת יודעת, הוא איש גדול תרתי משמע. מדהים. איש גבוה, איש חסון. תמיר, יפהפה. כן. תמיד עם נוכחות כזאת של איש חזק. כן, ואני נכנסת לבית של הדוד שלי, אח של אבא. ואני רואה איש קטן, נמוך, שפוף, בוכה, מקובץ. ואני ניגשת אליו, הוא פורץ בבכי, ואוסרים עליו לבכות לידי, אומרים לו די, לא ליד הילדה, די, לא ליד הילדה.
והוא מחבק אותי ומתייפח ומתייפח, ואני רואה את אבא שלי, אבל אני לא מזהה שזה אבא שלי. כלומר, אני יודעת שזה אבא שלי, אבל אני לא מזהה. כלומר, אבא שלי כזה? לא. מפורק לחתיכות. כן, ממש. לגמרי. את מרשה לעצמך בשלב הזה להתפרק? לא, ממש לא. באותם רגעים... מה עובר לך בראש? באותם רגעים, במפגש הראשון והראשוני הזה עם אבא, אני חושבת שגם לה בליבי החלטה שאני שומרת על אבא. שאני מגנה עליו, שאני שומרת עליו, שאני נותנת לו כוח. ממשיכה בעצם את אותה התנהלות של אותו בוקר, כן. שבעצם בבת אחת הפכת מילדה תמימה, ילדה בת 9, כן. לילדה שלוקחת את כל האחריות הזאת על הכתפיים הקטנות שלה, כן. ומחליטה גם להמשיך אחרי כל מה שראית, לשמור על מה שנשאר. כן. אני פשוט לוקחת אחריות על אבא. אני פשוט איך זה מתבטא? לוקחת אחריות הורית על אבא שלי. איך זה מתבטא? שאני כל הזמן מחייכת, ואני כל הזמן בסדר, ואצלי הכל בסדר, ואני מנהלת חיי שגרה לכאורה, חיי שגרה כמובן. אני משחקת, ואני כל הזמן עוטפת אותו, ואני כל הזמן שם בשבילו, ואני לא מתרחקת לשום מקום, וכשאבא לא רוצה לשלוח אותי לבית ספר, אני פשוט לא הולכת לבית ספר כמה חודשים. אני איתו, אני פשוט איתו, אני שלו, אני חזקה, אבא אצלי הכל בסדר, אל תדאג לי. יש לי תמונות צרובות מהתקופה הזאת, כלומר, כי אבא באמת היה שבר כלי. אני זוכרת שהוא היה נכנס לשירותים, לנוחיות. הדוד שלי היה עומד מעבר לדלת, וכל דקה עגולה מקיש בדלת לראות שהוא לא עושה לעצמו משהו. לשמוע... כי היה פחד שהוא כזה מגיב כן. כל הזמן מקיש, יוסי, מה? אתה בסדר? כן. והוא עומד מאחורי הדלת, ומוודא שהוא יוצא גם מהדלת. כלומר... וזה נורא לגדול בה. למה זה קרה? כי אבא דיבר על זה? הוא אמר שהוא לא רוצה לחיות? כנראה שכן. לא לידי אולי חבל. לא לידי, כן. אבל כנראה שכן. אבא ישן שנה שלמה על מזרן, לא התגלח, וזריקות. זריקות. בית אלמין, הביתה מזרן, זריקות, והוא צולל למקום שהוא ישן, וכשהוא מקיץ הוא בוכה. כלומר... ובמהלך התקופה הזאת, את נמצאת ברקע, כשכל הזמן את מנסה להעלות חיוך על פניו, ולתת לו ביטחון שאצלך הכל בסדר, כדי שהוא לא יצטרך לדאוג לך? ברור, אני שם בשבילו, אני שם לתמוך אותו, אני שם לחזק אותו, אני שם שהוא לא יאבד את עצמו גם. כלומר, לא יכולתי לאפשר לו, או לי גם, שנאבד אחד את השני. כלומר, זו לא הייתה אפשרות בכלל, בתובנות שלי אז. ואיפה כל זה מתנהל? הבית הרי לשם לא חזרתם. לא חזרנו מעולם. כל זה מתנהל בבית של הדוד, אח של אבא והמשפחה שלו. ממול גרה סבתא, אמא של אבא. שגם היא התרסקה לחתיכות. כולם התרסקו. תשמעי, הדוד הפסיק לעבוד, כי הוא היה צריך להשגיח על אבא, שלא יזיק לעצמו. סבתא מפורקת גם כן, אבל היא צריכה לטפל בי עם הדודה שלי, שאני לעולמי עד יוקיר להם את התרומה, כלומר, אין. זה היה אך מתבקש, את יודעת. הרבה מעבר לתודה. זה לעולם. אבל בשלבים האלה לא נכנסה איזושהי מערכת ציבורית, משהו, את יודעת, בכל זאת יש פה טרגדיה נוראית. עובדות סוציאליות, רשויות ציבוריות. לקחו אותי פעם לפסיכולוג, נדמה לי אחרי חודש. אבא שלי אמר, תשמעי, אנחנו חייבים ללכת לפסיכולוג שצריך לראות אותך. גיליתי התנגדות, אבל אמרתי, אוקיי, אם אבא אומר, אז ננסה. כלומר, כי לחצו את אבא שאני חייבת לראות פסיכולוג. יכול להיות שבגלל סיוטי הלילה שהיו לי, כי היו לי המון סיוטי לילה בדיעבד, אני לא זוכרת את השלבים האלה. שאז אמרתי לך, למלחמה כן לתת לי כדורי שינה, לא לתת לי כדורי שינה, כן להלעיט אותי בכדורי הרגעה, או לא להלעיט אותי בכדורי הרגעה, והתשובה הייתה לא. כלומר, חניתה, אישה ששמעה על הפיגוע, ונצמדה אלינו, ותמכה את אבא, ותמכה בי, ובאמת אישה יקרה, נאבקה ואמרה, לא, אתם לא תיתנו לילדה הזאת, היא חזקה, אתם לא תיתנו לה כדורים, היא תסתדר, היא תתגבר. אז אבא לקח אותי לפסיכולוג,
שאני זוכרת שהוא פשוט נתן לי קוביות לגו להרכיב, ואני יושבת שם ואני אומרת, מה אני הוא עושה רוצה פה? ממני, מה אני פה עושה. והייתי ככה סובלנית ומנומסת, סיימנו את המפגש, וכשיצאנו אמרתי לאבא שלי, לא אני מתקרבת? לפה לא חוזרת, אל תבקש ממני, כי אני לא. אז הוא אמר לי מה שאת רוצה. וזה היה מפגש אחד ויחיד. תשמעי, זה החלטה שלימים אני חושבת ששילמת עליה מחיר. שילמתי, כן. מסתבר, בדיעבד. ואני גם יודעת שאחר כך כן כבר הלכת וטיפלת בעצמך באיזשהו שלב, אבל על זה אנחנו נדבר בשלב שלה, שבעצם בו את ואביך בוחרים בחיים, וזה יהיה בעצם השידור של השעה הבאה שלנו. אנחנו עוד בעיצומו של האירוע הנורא והקשה הזה, כשאחרי פחות מחודש את מוצאת את עצמך בהר הרצל בירושלים, מדליקה משואה. מה הרגשת? ילדה קטנה עוברת ממצב של ילדה אנונימית לגמרי לתוך מרכז הבמה, לצערנו לא באירועים משמחים, אלא דווקא בצד הכל כך קשה להתמודד איתו. ואת מוצאת את עצמך מדליקה משואה, ומי שירצה לראות את הרגע הזה, אז אפשר לראות אותו ביוטיוב. מלאה בגאווה, מדליקה משואה, לתפארת מדינת ישראל, כל כך מרגש, כל כך מדהים. מאיפה הכוחות, איריס? אגב, קדמו להדלקה שבועיים של חזרות בהר הרצל ולנו בירושלים. כלומר, כן, קודם כל הסכמתי להדליק את המשואה בתוך כל הכאוס וכל המקום המאוד השאול שהייתי בו, זה פשוט... אין הגדרה אחרת. כן, כי אני חושבת שזה בהחלט שיקף את מה שהרגשתי בכף השנייה של המאזניים. כלומר, אני למטה, אני במקום קשה, אבל אני מאוד גאה להיות במקום שאני בחרתי להיוולד בו, במקום שבחרתי לגדול בו. נעשתה בחירה עבורי, לא בחרתי, אבל כבר מתוך כל המקום הזה לא הצטערתי. כלומר, גאוותי מעולם לא יכלה להילקח ממני, ואני חושבת שאולי, ובגלל שהם הרעים באו וטבחו במשפחה שלי, אני אראה להם שאותי הם לא הצליחו להרוג. ולהכניע. כן. וזה מה שהרגשת את הרוח שבי. אני חושבת שכן. אני חושבת שכן. שמעו את זה בקול שלך. כי הייתי בהחלט גאה להדליק את המשואה לתפארת מדינת ישראל. זה היה וזה נותר, אגב. את יודעת שזה מדהים שאת אומרת את הדברים הללו, למרות שהתחושה עד היום אפילו של מחדל, מבחינת הטיפול באירוע. עובדות. כן. לא תחושה, עובדות. עובדות. ועדיין הגאווה שם והשייכות למדינה שלנו, לעם שלנו, זה משהו שלא נסדק. לא. לעולם לא. זה משהו שאני משרישה וישריש גם לילדים שלי. לעולמים. מדהים לשמוע את זה ממך, את יודעת. אחרי ההתנסות הזאת, שגם עמדת והדלקת משואה, וכל התקשורת הייתה סביב הסיפור הזה, אני זוכרת את זה בעצמי, ואז את נשארת את ואבא. פתאום הזרקורים כבר מופנים לדברים האחרים. לצערנו, אחרי זה עוד שמענו על עוד פיגועים של רצח, גם במעלות ששכנה כאן, לאולפן הזה שבו אנחנו יושבים. הזרקורים מופנים למקומות אחרים, ההתעניינות הולכת ושוכחת, ואת נשארת עם אבא ועם המשפחה ועם הכאב והחלל העצום הזה. מה קורה בזמן הזה? השנה, שנת האבל, הייתה שנה מאוד קשה. מאוד קשה. כלומר, כי שגרת החיים שלי ברמה הפיזית נגדעה, ברמה הרגשית נעלמה. אני מאוד ניסיתי להחזיר את עצמי לשגרה. כלומר, החברים נשארו אותם חברים? לא, הכל השתנה, הכל כבר היה לא. כלומר,
בית הספר שהלכתי אליו כבר לא, השכנים כבר לא. כל מה שהרכיב חיים ברמת היום-יום, דקה, שעה כבר לא, נעלם. שלא נדבר על במובן הפיזי של המילה, החדר, הצעצועים, ואני הייתי ילדה קנאית מאוד דברים שלך. לגומי ולקלאס ולמעט שהיה אז. והכל כבר איננו, והכל לא שם, שלא נדבר על זה שאת לבד. כלומר, כן, הייתי מאוד בודדה, מאוד בודדה. כי שוב, כי כל הזמן הייתי צריכה לשחק את המשחק לאבא, אבא, אני הכל בסדר. אני כל הזמן מחייכת, אני כל הזמן שמחה והכל בסדר אצלי. אף אחד לא ניגש אלייך וניסה לבדוק מה קורה בפנים, מאחורי החזות כאילו חזקה הזו? כנראה שמאוד פחדו לגשת אליי, אף אחד לא יכל כנראה להתמודד עם האפשרות שאני אדבר על זה. נכון. לימים כמובן שזה פגע בי, כי לא הייתה לי אפשרות לשטוח את מה שחוויתי ואת מה שעברתי ולשתף. זה משהו שהיה קבור ועצור בתוכי. אני זוכרת שהלכתי אחרי 3 חודשים לבית ספר. כמובן לא לאותו בית ספר שבו למדנו האחים שלי ואני. הלכתי לבית ספר אחר, כי אמרתי לאבא שאני רוצה ללמוד, אני רוצה לחזור לי לבית ספר. לאבא היה נורא קשה לנתק אותי פיזית. כן. הוא נורא פחד עליי, הוא נורא צריך לגונן עליי ברמה הפיזית שאני פה ואני שם ושלא יפגעו בי ולא יקרה לי כלום. ואני זוכרת שהיום הראשון שהלכתי לבית הספר אחרי 3 חודשים, העניינים כבר לכאורה קצת נרגעו. יצאנו להפסקה בכיתה, להפסקת בוקר בחצר. כל בית הספר היה סביבי. נורא. זו הייתה תחושה נוראית, כי כל שביקשתי הוא לחזור לשגרה. כל שרציתי זה להתאמה בין הילדים, ותנו לי לחיות. עמדו? כל בית הספר הקיף אותי, ונצמדתי לגדר. נורא. ולא ידעתי מה לעשות, לא ידעתי איך להגיב. כלומר, חיכיתי שמישהו יבוא ויחלץ אותי משם, כי לא יכולתי אפילו לחלץ את עצמי משם. ואז באה אחת המורות נדמה לי והוציאה אותי משם, וביקשו שאני לא אבוא יומיים לבית הספר. כנראה שהסבירו כיתה, עברו לכל הילדים שאני צריכה לחזור לאיזושהי שגרה, לאיזשהו מקום נורמלי, לתת לי לנשום או לחיות את חיי. אבל השנה הזו הייתה שנה שאופיינה בהרבה מאוד כאב, בהרבה מאוד בכי, כי כל הזמן היו באים כל מקוננות המרוקאיות והמון בכי, ואני זוכרת שכל הזמן שהייתי רואה שמתחיל ככה הבכי, הייתי פשוט בורחת לבניין הרחוק, לא לשמוע, כי לא יכולתי להתמודד עם זה. הרגשתי שאני לא יכולה שזה יפריע לי בלגייס את הכוחות שאני זקוקה להם, ומאוד. כן, גם לא רצית אולי להיסחף, ואולי בסופו של דבר כן להוציא את הרגשות שלך ולפקוד. יכול להיות ששמרתי על עצמי באופן. ברחת מזה. יכול להיות שזה היה סוג של הגנה עצמית שפיתחתי לעצמי. יכול מאוד להיות. את יודעת, אנחנו דיברנו על ההשתלשלות של הדברים, אבל משום מה דילגנו על ההלוויה. לא הייתי. לא היית שם? לא הייתי. למה מנעו ממך? כנראה שמאותה סיבה שמנעו ממני לראות את אבא. שרצו לגונן. כן, כנראה שרצו לגונן. אני חושבת שבמחשבה לאחור זה היה דבר נכון? לגמרי. כי בדרך כלל אומרים שחשיפה למיטה, כלומר, לאופן הסופי שמכסים את הגופה וזהו, נותן איזושהי פרספקטיבה של זהו, זה סוף. כן. אני לא הייתי צריכה את זה, זה היה מוחשי לי. אבל עדיין... יותר מדי זמן בתוך הבית, בתוך התופת. עדיין, אבל כשעזבת, עוד הייתה לך תקווה שאימא ויוכבת בחיים. מתי השלב שהבנת שזה לא? אני חושבת שבתוך תוכי הבנתי תקף שזה לא. התקווה היא משהו שהוא תלוי תמיד באוויר, שזה משהו שהוא תמיד שם. גם כשאת רואה שזה זהו, את אומרת... אולי בכל זאת, די שיש איזשהו שבב של משהו קטן שיכול להפוך את הקערה על פיה, את נתלית שם, את מחפשת אותו. כמה זמן היית צריכה את השבב תקווה הזה? לא הרבה. כלומר, כשראיתי שבחדשות לא משדרים, שאני לא נחשפת, שאני לא רואה, די, קמתי למחרת ליום שידעתי שזהו, שהם כולם כבר לא פה. אני חושבת ששם הגעתי בהחלט לתובעה שאין לי אותם, שאף אחד לא ניצל.
עוברת שנת האבל, יש דיבורים על לעזוב, לחול, להתנתק כדי, את יודעת, לשכוח, כדי לנסות לשכוח, הרי דברים כאלו בחיים לא שוכחים, אבל כדי לעברר קצת אולי, כי גם עם האהבה את יודעת, כל האנשים שאוהבים ומנסים לעזור, לפעמים זה אפילו מחניק. היה צורך כזה? תראי, היינו מוקפים ברוב שעות היממה. אני באיזשהו אופן ניהלתי חיים, ירדתי, שיחקתי עם ילדים, כלומר, הייתי הרבה יותר בחוץ מאשר בבית, כי בבית היה קשה וכואב ובוכה וזה הכביד עליי מאוד, אז בחרתי לשחק בחוץ עם חברות. אני חושבת שלאבא היה קשה. אני מאוד רציתי להישאר בקריית שמונה. הניתוק מהקריה היה לי קשה מאוד, זה היה די טראומטי מבחינתי, כן. למה רצית כן להישאר שם? היו לך זיכרונות קשים מהמקום הזה, למה לא רצית לברוח משם? כי שם גדלתי, זה המקום היחידי שהכרתי, ואמרתי לעצמי שאני כנראה אהיה מסוגלת להתמודד עם זה, בניגוד לאבא. אהיה מסוגלת להתמודד עם הזיכרונות, זה לא משהו את לא יכולה לברוח במקומות האלה. נכון. הם איתך, הם שלך. בכל מקום. זה לתמיד. גם כן. בסוף העולם. זה לא משנה, כן. זה בא איתך. ייסעו איתך. זה שלך. נכון. כן. אז כלומר, רציתי להישאר במקום שמוכר לי, ביישוב זה היה כפר כזה, זה בכלל היה יישוב, זה היה מקום אינטימי וחמים ונעים. כולם הכירו את כולם. כן. וזה, המקום הזה של כולם הכירו את כולם, היה קשה יותר לאבא. כי אנשים פחדו לגשת אליו, להגיד לו שלום, כמו שפחדו לגשת אליי, פחדו בטח ובטח לגשת גם לאבא. אני זוכרת שהיינו עוברים ברחוב לכיוון בית העלמין, זה היה שגרת יום של אבא, אנשים היו מגיפים את התריסים, פשוט לא לראות ושלא ירים את הראש ושלא יגיד שלום, ובטח לא להתקל בו. כלומר, אז באיזשהו מקום היינו מאוד מוקפים, אבל גם מאוד התבודדנו, כלומר, כי כל האנשים הקרובים, החברים, אלה שהיו שותפים לחיי היום-יום שלנו, הם אלה שנעלמו, לא חלילה ממקום של ביקורת, ממקום שהם לא יכלו להתמודד. לא יכלו להכיל את גודל השעה האישית שלנו. ממש. ואז אבא מחליט לעזוב? כן. מבחינתו של אבא לא הייתה שום אפשרות שיקום אחרת. הוא מתייעץ איתך לפני? הוא אומר לי, הוא לא מתייעץ איתי. פשוט מודיע. הוא אומר, איריס, אנחנו חייבים לעזוב, אנחנו צריכים לעבור, אנחנו הולכים למקום טוב. יודעים לאן? בת ים. בת ים, וסבתא? עם הדודה. כן, עם סבתא. שבעצם היא הופכת להיות דמות בשבילך. נכון, והדודה, אשתו של אח של אבא, ואח של אבא והילדים שלו, נעקרו למעשה יחד איתנו. כי הם שותפות גורל כזו. כן, כן. כולם. זאת אומרת, זה היה ברור שאם אבא עוזב ויחד איתך, אז גם הם עוקרים מקריית שמונה, ועוברים איתכם את כל התהליך בעצם. לגמרי. תהליך שמתחיל בעצם עם המעבר הזה, סוג של שיקום, ואולי סוג של הצהרה, כי אנחנו קראנו למשדר הזה, ובחרת בחיים, והלכה למעשה זה מה שאת ואבא עשיתם, ועל התהליך הזה של השיקום ושל הבחירה בחיים, אנחנו נדבר בשעה הבאה, ונתחיל בעצם מהמקום הזה של המעבר מקריית שמונה לבת ים, ועל כל התהליך שאבא פותח דף חדש. הדברים האלו ממש אחרי הפסקה של חדשות, אנחנו שווים לשעה נוספת, משדר מיוחד, יחד עם איריס שטרית, ניצולת התקפת מחבלים, שבה נרצחו אימה ושלושת אחיה בפיגוע רצחני בקריית שמונה, באפריל 1974. אנחנו נשוב לשעה נוספת ממש עוד מעט. זה הזמן להודות טכנאי השידור שלנו, יניב לני, ולעורכת אפרת צלנר. אני רינה בניון, יחד עם איריס שטרית, נשוב לשעה נוספת מיד. Shine.
באפר ותכלת, חלקת שלום ישנה. נומי פרח, נומי, נומי, ילדה קטנה. את החיים לקחו לך, מלחמות קדושות, מלאכים ברחו לך בין היבשות. את חיוכך תינוקת קברו באדמה, איך צומח שקט מתוך המהומה. מי שלחץ על הדק דם בליבו מחתים, במלחמות לצדק גם ילדים מתים. את החיים לקחו לה, מלחמות קדושות, מלאכים ברחו לך בעיניים יבשות. שם באפר ותכלת, חלקת שלום ישנה. נומי פרח, נומי, נומי, ילדה קטנה. את החיים לקחו לה, מלחמות קדושות, מלאכים ברחו לך בעיניים יבשות. מלחמות קדושות, מלאכים ברחו לך בעיניים יבשות. וחלומך ברוח חרוז במנגינה. נומי פרח, נומי, נומי, ילדה קטנה. ובחרת בחיים,
תוכנית מיוחדת ליום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. סיפורה האישי של איריס שטרית. מגישה רינה בניון. חזרנו לשעה שנייה במשדר המאוד מיוחד הזה, כשאנחנו מארחים את איריס שטרית, ניצולת התקפת המחבלים שבה נרצחו אימה ושלושת אחיה בפיגוע רצחני בקריית שמונה. לטובת אלו מכם שלא היו איתנו בשעה הקודמת, נחזור על הפרטים ששמענו בעדות האישית של איריס. ב-11 באפריל 1974, באמצע חופשת פסח, שהו 5 בני משפחת שטרית בביתם בקריית שמונה. 4 ילדים קטנים והם, אב המשפחה יוסף היה בעבודה. 3 מחבלים שחדרו לשטח ישראל החלו במסע תופת גדול. בשל העובדה שבית הספר המקומי היה נטוש וריק מאדם, פנו המחבלים לבניין מספר 15 ברחוב יהודה הלוי בעיר. מסע הרצח התרחש מדלת לדלת, כאשר המחבלים לא מותירים לאיש כל סיכוי להינצל. דלת ביתם של משפחת שטרית נפרצה אף היא על ידי המחבלים שפוצצו את הבית ביריות ורימונים. איריס, אז ילדה בת 9, ראתה אל מול עיניה כיצד המחבלים יורים צרורות ללא הבחנה בבית. היא ניצלה את העובדה כי אחד המחבלים החליף את מחסנית הנשק שלו. הכלב המשפחתי משך אותה לאחד החדרים והיא משכה את אחיה הקטן מרדכי יחד איתה. איריס הסתתרה מאחורי דלת אחד החדרים בתוך ארון. אחיה הקטן מרדכי ברח מידיה ונרצח אף הוא באכזריות. איריס ניצלה. כאשר המחבלים המשיכו את מסע הרצח המזוויע מבית לבית, בקומות הגבוהות של הבניין היא עוד ניסתה לטפל בבני המשפחה הפצועים אך לשווא. למעלה משעה שלמה חיכתה איריס לעזרה שלא הגיעה. 3 אחיה, מרדכי, אהרון ויוכבד, נרצחו, כמו כן גם אמה פני. היא ואביה יוסף נותרו לבדם בעולם. אחרי שנים של כאב מר ובעידודה של איריס, החליטו השניים לבחור בחיים. ולכן גם קראנו למשדר הזה לבחור בחיים, ואת השעה הזו, איריס, שוב שלום לך. שלום. אנחנו נייחד בעצם למסע אחרי שנת האבל הראשונה, כשבעצם בשעה הקודמת דיברנו על כך שאביך כבר מחליט לעזוב את קריית שמונה כדי לנסות לפתוח דף חדש. אז מהנקודה הזו אנחנו נמשיך את השעה הזו, שתספרי לנו בעצם איך מאחורי שואה פרטית שלכם אפשר להתחיל לבנות חיים חדשים. צעד צעד, עקב, תחת הגודל, לאט, לאט, עם הרבה מאוד תעצומות נפש, הרבה מאוד רצון, בעיקר רצון. כשהחוסן הנפשי לא תמיד עומד בדרישות המנטליות או הרצוניות, אבל זה בצעדים מדודים, קטנים אבל גדולים. תגדירי את הצעדים, מה עושים דבר ראשון? צריך לארוז, וזה לא רק את ואביך, כמו שאמרנו בשעה הקודמת, גם הדודים עם ילדים וגם הסבתא מחליטים יחד איתכם לעזוב כדי להמשיך ולעטוף אתכם. למה בוחרים בבת ים? מטעמים כלכליים. שמע אולי פרדוקסלי נכון לתקופה של היום, אבל אז הפרוטה לא הייתה מצויה בכיסנו. אבא היה צריך לקבל פיצויים ממקום העבודה שלו, והיינו צריכים להחליט באיזה אופן ואיך אנחנו פשוט עוברים למקום אחר. בת ים, אני חושבת שאבא בחר את העיר בת ים, אזור מסוים, כי יכולנו לעמוד אולי ברכישה של בית שם. גם כן דירה קטנה של 2 חדרי שינה וסלון לדודים ולנו. ואולי בת ים, כי היו להורים זוג חברים מאוד מאוד טובים מבת ים, ששמרו איתנו על קשר. ואז זה מרגיש כן, כאילו לעבור באיזושהי צורה את המעבר בצורה יותר קה. באיזשהו אופן. כי יש שם מישהו מוכר בסביבה. באיזשהו אופן, כן. ויכול ללוות. כן. וזה אומר שאת צריכה בעצם להחליף בית ספר,
למרות שכבר במהלך השנה הזו כבר עברת. 2 בתי ספר. כן, וחברה אחרת, אבל עדיין מה שמחזיק אותך זה בעצם את ואבא והמשפחה. כן, אני חייבת להודות שהלכתי לאיבוד. פשוט הלכתי לאיבוד בתוך המקום הגדול החדש הזה, הזר, המנוכר. כמובן שלא התהדרתי במרכאות כפולות. לגבי מה שעברתי זה עתה, מהמקום שבו יצאתי. זאת אומרת שבבית הספר החדש לא ידעו? אף אחד לא ידע. התלמידים או גם המורים והמנהלים? התלמידים ממני לא ידעו. אם הועברו ידיעות כאלה או אחרות באמצעות אבא שלי למערכת למורים או למנהלת או להנהלה, אני לא יודעת. את לא היית מודעת לזה. כן. אני לא דאגתי לידי אף אחד. ולא הרגשת שהם יודעים? כי כשיודעים אז את מרגישה בהתנהלות. לא, לא. אפילו דאגתי להסתיר, כיוון שעוד אז, עוד קודם למעבר, היה חשוב לי מאוד שדגל המסכנות לא יונף מעל ראשי. שלא התייחסו אליי אחרת בגלל מה שהיה, או מה שעברתי, שהתייחסו אליי כפי שצריך להתייחס אליי בגלל מי שאני. זה משהו שככה כל הזמן היה נר לעיניי. כל הזמן, לאורך חיים שלמים, דאגתי שאף אחד לא ידע. אני לא רוצה שידעו, גם כשהכרתי אנשים, גם כשהכרתי חברות, לא סיפרתי מאומה. כי לא רצית שירחמו עלייך? מאוד. היה חשוב לי מאוד שהתייחסו אליי שוב בגלל מי שאני, ולא בגלל מה שהיה לי, או מה שעברתי. איפה מקבלים את התובנות האלו? אני חושבת שיש לנו, אני יודעת, אני הרבה שנים, כשהתחלתי ככה... לפשפש ולהתחיל לנבור שם מאחור. כן, כשהיה לי את האומץ, כן. הגעתי למסקנה שהרבה מאוד דברים כנראה צפונים בתת מודע אצלנו, שאנחנו פועלים על פי המקום הזה. אני לא יכולה להגיד שקמתי בבוקר והחלטתי כן. כי ככה אני רוצה. שוב, כנראה שזה משהו שנוצר מתוך המקום שהיה. כלומר, הרבה מאוד דברים נוצרו מתוך מה שעברתי. אז מבחינה חברתית הפקדתי באופן רגיל, מוחלט, תלמידה, כמה שגרה, בית ספר. הצלחת לחזור ללימודים, הצלחת להתרכז בהם, כן. הצלחת ליצור חברה חדשה? באיזשהו אופן, כן. הייתי ילדה מאוד חברותית. זה לא שיקף כהוא זה את המשבר שאני חוויתי, כי המשבר של האובדן אצלי היה בשלבים קצת יותר מאוחרים. מתי התחלת להרגיש את החיסרון שלהם? אני חושבת שאחרי 3 שנים. מה היה שם? גיל ההתבגרות. התחילה הפנמה, אני חושבת. סיימתי לרפד את אבא במנגנות ההישרדות שלי, וכשראיתי לכאורה שהוא כבר מתחיל להתחזק, שאני יכולה לשחרר. להיכנס לאיזשהו סוג של שגרה אולי? באיזשהו אופן כן. אבא נכנס לזוגיות, הייתה לו בת זוג, והרגשתי שככה אבא מתחיל לדעת לשמור על עצמו. אני חושבת שבמקום הזה אני כבר איבדתי את הכוחות שלי, ביני לביני, והתפניתי לאיבוד של הקטסטרופה שחוויתי. איך זה התבטא? של האובדן. איך זה התבטא ביום יום? די הסתגרתי. ניהלתי שגרת חיים. קמתי, הלכתי לבית ספר, חזרתי, סגרתי את הדלת, שעות יכולתי לשבת ולפקות. יכולה לומר שגם היו הרבה מאוד מחשבות אובדניות. ולא שיתפת אף אחד? מה פתאום? מה פתאום? אבא היה מגיע מהעבודה, הייתי במצב הכי מפורק בעולם, הוא היה מקיש בדלת, כי הדלת הייתה נעולה, שחלילה הוא לא יראה אותי באיזשהו מצב שאני מפורקת. הייתי מנגבת הדמעות, פלח, פלח, מחייכת, פותחת את השפתיים מאוזן לאוזן, היי, אבא. הכל בסדר. אז אבא לא, ממש לא, לא שיתפתי לו, נתתי לו את הצ'אנס, את האפשרות לדעת מה מתחולל בתוכי. אבל אני יכולה להגיד שזה היו לי כמה שנים של התפרקות מוחלטת. לא הייתה חברה טובה בסביבה? לא, מישהי היו חברות. אוזן קשבת שיכלה... לא. שום דבר. היו. אני לא בחרתי להיות שם. אני לא בחרתי לא לשתף.
אני בחרתי להתמודד עם זה לבד, כמו שהרגלתי את עצמי, כמו שאני. מה היא נקודת השפל שאת יכולה להצביע עליה, להגיד, יותר נמוך מזה אפשר היה להגיע? זוכרת כזו נקודה? כן, בטח, כלומר, היו כמה כאלה. שהייתי, בתוך כל הכאוס, בתוך כל הבכי, בתוך כל השבר הזה, שהייתי ככה סוגרת את הדלת ומתפרקת לרסיסים, כן, המחשבות האובדניות, כאילו, כעס, היה גם המון כעס, אני חושבת על אמא שלי, בעיקר עליה, איך הלכת, כאילו, איך עזבת אותי לבד? כי אני הייתי לבד, כאילו, במלוא מובן המילה, התמודדתי לבד, כלומר, כל הגדילה שלי הייתה לבד. נכון. לא הפיזית, הרגשית, המנטלית. את חושבת על זה שבעצם עם משפחה של 5 נפשות, את הניצולה היחידה, את שואלת את עצמך למה אני? 6 נפשות, אני כעסתי על עצמי שזו אני. למה כעסת? כי למה אני? מה פתאום אני? למה הייתי צריכה אני לזכות במקום הזה? הרבה מאוד שנים לא השלמתי עם העובדה שזו אני, כלומר, בחרתי לחיות את החיים לא כי חשבתי שמגיע לי לחיות אותם, בחרתי לחיות את החיים בשביל שלכולם יהיה בסדר ונוח וטוב. הרגשת סוג של שליחות. כן, ואני לא רלוונטית בסיטואציה. מעבר לזה אני לא רלוונטית. אני לא חייתי את החיים כי הגיע לי לחיות אותם, חייתי את החיים כי הייתי צריכה לחיות אותם. זאת אומרת שהרגשת רגשיות אשמה. זה שנשארת? כן, שנשארתי, שאולי לא גוננתי מספיק על מותי, שהוא ברח לי מהיד, אם הייתי מחזיקה חזק יותר, שאולי יכולתי לעצור לי אמא את הדם, ואז אולי הייתה ניצלת. כלומר, זה דברים שמעסיקים כל הזמן. הטריד אותי מה יכולתי לעשות אחרת. אולי הייתי צריכה לעשות אחרת. מה פתאום אני, למה הם לא ואני כן, כלומר, הרבה מאוד התעסקות, הרבה מאוד שאלות. וכשאת בעצם מתמודדת לבד, שזו נקודה שאי אפשר להניח אותה בצד, איך מתוך המקום הזה אפשר להתחיל לצמוח? מתוך המקום הזה בעיקר אפשר להתחיל לצמוח, ואני אסביר. גם כשהייתי במקום הכי נמוך, שלא ידעתי אם אני שורדת את השעה הבאה, כי לוותר תמיד ישב שם בראש. זה תמיד ניכר בעורף, זה תמיד היה שם. די, תוותרי, את לא יכולה לעמוד בזה. ותמיד הזכרתי לעצמי, אוקיי, את עכשיו פה, את במקום הכי קשה בעולם, ברגעים אלה, אבל כל הזמן דאגתי להזכיר לעצמי, שמחר אני מתעוררת ליום חדש, והשמש זורחת מחדש. זה מה שהחזיק אותך. כל הזמן. לדעת שהשמש זורחת מחדש. כן, הבוקר שלמחרת. ומה מצפה בבוקר למחרת? מה יקרה בבוקר למחרת? שאני אקום אחרת, שאולי אני אקום מחויכת, שאולי אני אעבור עוד יום. את יודעת, שאלו אותי פעם, מה חשבת שיהיה העתיד שלך במקומות האלה? אמרתי, העתיד הכי רחוק שלי זה היה מעכשיו לעוד שעה. אם אני בכלל מסוגלת, יכולה או רוצה לבנות לעצמי עתיד אחר. היו לך חלומות של ילדים נורמליים שיש להם, את יודעת, חלומות גם באמת לגבי העיסוקים שהם יעסקו בהם בעתיד, לגבי הקמת משפחה? לא, בשלבים האלה ממש לא. זה היה גדול עליי, זה בכלל לא. לא. פשוט חשבת לשרוד עוד יום? כן, עוד יום. כן, היה לי חלום שאבא התחתן. זה היה חלום ענק שלי. שלך? למה רצית בעצם? כי ידעתי שברגע שאבא יתחתן, אני אוכל לשחרר אותו. ואז תוכלי להתפנות לעצמך? כן, אני אוכל לחלוק עם מישהי נוספת את הנטל, וזה היה נטל. לשמור על אבא זה היה נטל. עשיתי את זה באהבה גדולה. אבל ידעתי אם תיכנס מישהי לחיים שלו, אז זה ישחרר לי הרבה מאוד מהאחריות שלקחתי על אבא שלי. והציפית שהאבא באמת יבחר להכניס מישהי לחיים שלו, כשאת ואני יודעות שהאהבה לאמא הייתה עצומה, שאי אפשר לתאר אותה, ואת רצית שהוא יקים משפחה נוספת? בטח, זה היה הכרחי מבחינתי. אבא שלי לא יכל להמשיך את החיים
בלי להקים משפחה נוספת, בלי להוליד ילדים. אבא לא היה שורד את החיים. ואיך את מצליחה לשכנע אותו לעשות את זה? מה התגובה שלו כשאת אומרת לו את מה שאת מרגישה? אני לא אמרתי, אני שידרתי. לא דיברת. כשהוא עמד להתחתן עם מזל, שאישה מדהימה, ואני אוהבת אותה. שהיא אשתו היום, חשוב לציין. כן, ודאי. שם כבר אמרתי, כן, אני רוצה, הוא בא ושאל אותי, אמרתי לו, אני מבקשת אבא, אני רוצה, זה חשוב, אני אוהבת אותה, כי כל הזמן הוא פחד ממני, מאיך אני אסתדר עם, איך תגיבי. ברור. כל הזמן אמרתי לו, אני רוצה, אני אוהבת אותה, אני מעוניינת, כלומר... הספקת להכיר אותה לפני. כן, היא קרובת משפחה רחוקה, שהייתה מאוהבת באבא, עוד כשהייתה נערה צעירה, הפרש הגילאים ביניהם גדול. ואז הגורל מפגיש אותם... כן, לגמרי. בנסיבות אחרות לגמרי. נכון. היא מכירה את כל הסיפור, היא מכירה אותך, אתן מסתדרות? מאוד, מאוד. אנחנו חברות מאוד טובות, גם עד היום. אנחנו מסתדרות נהדר. וגם סבתא, אגב, מאוד הייתה בעד. נכון, כי היא לא הייתה מישהי זרה, כלומר, היא הייתה מישהי שמתוך המערכת המשפחתית הרחוקה, אבל באיזשהו אופן, והיא מאוד אהבה את אבא. כן, ואני כל הזמן דחפתי אותו, זה היה הכרחי, זה היה הכרחי. בת כמה היית כשאבא החליט להתחתן? 13. זאת אומרת שאנחנו מדברים על 4 שנים, 5 שנים בערך אחרי האירוע כל כך נורא. והיא מתקבלת על ידך בברכה. מאוד. ואת רואה את אבא מתחיל לפרוח קצת, אם אפשר לקרוא לזה ככה. אבא הקים בית כנסת, איך שהגענו לבת ים, זיכרונות קדושים, לזכר אמא ושלושת אחי. הארון שהגן עליי, גונן עליי בטבח נמצא שם. כן. זו מזכרת זה הדבר היחידי שלקחנו למעשה מקריית שמונה. כן. שיש בזה גם סוג של אמירה. זה הדבר שהציל אותך, זה כאילו הבחירה בחיים בעצם, לא לקחת את הזיכרונות הקשים, אלו שלוקחים איתם את השכול, אלא את הדבר הסמלי הזה שבעצם שמר עלייך והציל אותך. כן, באיזשהו אופן. וזו עדות שנמצאת בתוך בית הכנסת, שהוא פרויקט אגב של האבא, נכון? נכון, לגמרי, לגמרי. בית הכנסת, במקביל למשפחה שאבא מקים, ונולדים לי 3 אחים, 2 אחיות ואח. כשהשמות... כמובן, עושים את השמות של יוכבת, אהרון, שרון, האחותי האמצעית, היא על שם סבתא, אבל אני קראתי לביתי הבכורה נופר פני. על שם אמא. על שם אמא, ולבן הקטן שלי קראתי דקל מרדכי על שם אחי מוטי. עשינו השלמת מעגל שמות. מדהים. מדהים. באיזשהו אופן. את רואה בהם את הדמיון? באחייך החדשים, המשפחה החדשה. מוצאת שם משהו? אני לא מנסה. אבוי לי שאנסה, כי כל אחד הוא עולם בפני עצמו, זה אינדיבידואל. וגם קצת לא פייר כלפיה. נכון, לא פייר כלפיהם. נכון. לא פייר כלפיהם, כלומר, הם אנשים מדהימים בפני עצמם, לכל אחד יש את העוצמות שלו, את האישיות שלו. אני לא חושבת שזה מקום נכון לקחת את זה למשוואות כלשהן. הם אבל נולדו לתוך הסיפור הזה. זאת אומרת, אי אפשר היה לנתק אותם מזה. אנחנו מדברים על 3 אחים חדשים, נקרא לזה במרכאות, שנכנסו אליכם לחיים, ואל תוך הטרגדיה הנוראית הזו. איך הם משתלבים בתוך הסיפורים? איך הם חווים את זה? יש את המושג של לגדול דור שני לשואה, זה שם. זה חי, זה קיים, זה בועט. הם יודעים שאבא חודש לפני פסח מתחילה הקריסה האיטית שלו מבחינה רגשית, ואחר כך פיזית אפילו. עד אחרי יום הזיכרון יש ויתור כמעט מוחלט על החגיגות של ערב יום העצמאות. כלומר, החיים מתנהלים סביב השכול, סביב האובדן, סביב הזיכרונות, סביב ההזכרות, כולם נרתמים לעזור, לעשות, לנקות המצבה. כלומר, זה משהו שהוא בלתי נפרד. בלתי נפרד. ואיך הם מסתכלים? פרויקט, הנצחה בפני עצמו. כן. היא מנציחה הכל, היא שומרת הכל, מתעדת הכל, אנחנו שם.
כולנו שם. ואיך הם מסתכלים עלייך בתור האחות הגדולה לכל דבר? באים, מתייעצים איתך? לצערי, בהערצה יתרה. אני גם חושבת שזה חלק שהוא מתבקש אחרי כל מה שאת עברת, מן הסתם להסתכל עלייך בהערצה, גם כשאתה לא קשור בכלל. תודה. אנחנו נשמע עכשיו שיר עם הפסקה קצרה, ואחר כך נשוב לתהליך השיקומי שלך אחרי שאת משחררת את אבא. זה יקרה עוד מעט. חלמת על אבא, חלמת על בית, חלמת על משפחה וחום, אך יד רעה הגיעה אל שפתייך, ובלי מילים גדעה את החלום. מלאכי מרחף הוא לא הופיע, את כל המצוקה הוא לא שמע, ולא הייתה שם יד אשר תושיע, כשאת צלל לשחור של הדממה. לדמעות שלך יש פה והן רוצות לצעוק, לדמעות שלך יש פה הן לא רוצות לשתוק. אז ספרי, ספרי הכל, אל תשמרי בלב, כי הדמעות העצורות מרות מכל כאב. לדמעות שלך יש פה והן רוצות לצעוק, לדמעות שלך יש פה הן לא רוצות לשתוק. אז ספרי, ספרי הכל, אל תשמרי בלב, כי הדמעות העצורות מרות מכל כאב. את יכולה להיות יפה ומפורסמת, או נערה עם ג'ינס וטלטלים, או רק ילדה שאת עיניה לא עוצמת, כי בלילות חוזרים שוב הצללים. אני כאן לידך גוזל פצוע, את מה שלא תאמרי אני אשמע. אני איתך זועקת ודורשת את עלבונך ואת הנקמה. לדמעות שלך יש פה והן רוצות לצעוק, לדמעות שלך יש פה הן לא רוצות לשתוק. אז ספרי, ספרי הכל, אל תשמרי בלב, כי הדמעות העצורות מרות מכל כאב. לדמעות שלך יש פה והן רוצות לצעוק, לדמעות שלך יש פה הן לא רוצות לשתוק. אז ספרי, ספרי הכל, אל תשמרי
חזרנו אל המשדר המיוחד שבו אנחנו מארחים את איריס שטרית, ניצולת התקפת המחבלים שבה נרצחו אימה ושלושת אחיה בפיגוע רצחני בקריית שמונה באפריל 1974. לפני שיצאנו להפסקה, איריס, דיברנו על תהליך השיקום שהמשפחה עוברת. המשפחה, כשאנחנו אומרים משפחה, אנחנו בעצם מדברים על אביך יוסף שטרית, ואת והדודים שעוטפים אתכם לאורך כל הדרך, יחד עם סבתא, שעוברים איתכם מקריית שמונה לבת ים. ואז באיזשהו שלב מתחיל תהליך של בחירה בחיים בעצם, שאבא בוחר לבנות משפחה חדשה, הוא מתחתן, ונולדים אחייך החדשים, שגם שניים מהם קרויים על שם אחייך שנרצחו בפיגוע האכזרי והנורא. ואת גם שיתפת אותנו ואמרת שבעצם ברגע שהוא נכנס לתהליך הזה, את הרגשת איזשהו סוג של הקלה מהמקום הזה שבחרת להגן על האבא ולשמור עליו. נכון. והמקום הזה כאילו נתן לך אפשרות לשחרר קצת. מה בעצם, ואז את בעצם התפנה לאסוף את השברים בחיים הפרטיים שלך, בעצם הפעם הראשונה שאת עושה את זה. וסיפרת לנו שזה היה גם מאוד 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 קשה, שהיו גם מצבים שהגעת למחשבות אובדניות, בגיל הכל כך, כל כך קשה שהוא גיל הבגרות, 13 כן. והלאה. בואי תקחי אותנו לשם. דווקא בגיל ההתבגרות, גיל 13 לערך, שם התפניתי לאובדן האישי שלי ולאבל הפרטי שלי. כשאני יכולה לומר שהזיכרון הכי חד והכי קשה והכי חזק והכי כואב היה החיסרון של אמא בחיים שלי. המגע שלה, הליטוף, לקרוא אמא, לומר את המילה אמא, להתייעץ, לחבק במקום שהייתי הכי לבד בעולם, הכי הייתי זקוקה לה שם, והיא לא הייתה. התגעגעתי אליה מאוד, כאבתי מאוד וכעסתי עליה. זה היה ערב רב של רגשות מתוך מקום מאוד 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 כואב, מאוד אפל, מאוד חסר במקום שהייתי בו. החוסר שלה, אני חושבת שהוא היה המקום, העננה השחורה שהעיבה בכל התקופה הזו של עיבוד האבל הפרטי שלי, כי הייתי הכי זקוקה לה שם, והיא לא הייתה. ולא יכולתי לשתף כמובן את אבא, ולא יכולתי לשתף כמובן אף אחד. וגם לא, ובחרת גם לא להכניס עזרה מקצועית, עזרה נפשית מקצועית, עדיין בשלב הזה. זה לא היה עניין של בחירה, זה היה עניין של ברירה. הבחירה הברורה שלי הייתה כמובן שאני חזקה ואני איתנה בשביל כולם, ובטח בשביל אבא. לקח לי הרבה מאוד זמן להודות בכלל ולהודות בפני עצמי שאני באיזשהו מקום רק בן אדם, אולי עם יכולות מוגבלות. איפה זה קרה? כשבעצם תפסת את עצמך ואמרת, אני לא יכולה להתמודד לבד, אני צריכה עזרה, הצילו. זה היה תהליך. זה היה תהליך ארוך ומייגע, כיוון שאני חושבת שאת הזעזוע, רעידת האדמה הראשונה שלי הייתה, כשדווקא נולדה לי ילדה. יש רגעים, נגמרות לי המילים, רק הראש מלא תמונות, רעשים ודמיונות. רגעים, נגמרים ההסברים, רק הלב עובד שעות, לחסות את הדמעות. אם יש גן העדן או מקום מסתור עכשיו, חבקי אותי ואת פצעי, קחי אותי
אליו. אמא, אני רוצה בנפש פנימה לחזור הביתה אל ביתי כמו שהיה בילדותי. קורא לך אמא, אני רוצה בנפש פנימה לחזור אליי ואל דמותי שלא אצא מדעתי. יש רגעים לא יודע מה עושים מול עיניים אדומות, מול גבהים ותאומות. רגעים שהכל נשבר בפנים וכולם אומרים תפילות ואני מלא קללות. אם יש גן עדן או מקום מסתור עכשיו, חבקי אותי את כאביי וקחי אותי אליו. אמא, אני רוצה בנפש פנימה לחזור הביתה אל ביתי כמו שהיה בילדותי. קורא לך אמא, אני רוצה בנפש פנימה לחזור אליי ואל דמותי שלא אצא מדעתי. לחזור אליי ואל דמותי שלא אצא מדעתי. אם יש גן עדן או מקום מסתור עכשיו, קחי אותי אליי. אנחנו מדלגות כאן על פרק זמן שהוא די גם משמעותי. עוד לפני שנישאת ונולדו ילדייך, היית צריכה להגיע לצבא. זה גם התמודדויות שדורשות מאביך לשחרר וממך להתמודד. את בחרת ללכת כן לצבא. בוודאי. מה... כמובן, שגרת החיים שלי התנהלה לכאורה כשגרה, כלומר בית ספר, שיעורים, לימודים, חזרה הביתה, סבתא דואגת, הדודים שם בשבילי, אבא עבד, לימים אבא התחתן, אז כמובן חזרה לבית שלנו, וחי נולדים וממלאים המון חללים בתוך המקום הקשה הזה. כי הם היו קטנים יחסית, אני הייתי האחות הגדולה. לצבא כמובן שהחלטתי, כלומר, זו לא הייתה החלטה, זה היה ברור. ומה אבא אומר? מתגייסת. אבא כן, בסדר, אבל כמובן שהיה לו קשה לומר את הכן, בסדר, אחרי ויכוחים כאלה ואחרים, אבל כן לאן שאני אומר. אמרתי לו לא, זה יהיה לאן שאני אומר. והגיע יום הגיוס, ואבא שלי ידע שהוא צריך בהחלט להיזהר ממני, לא לעשות צעדים שלא ימצאו חן בעיניי, קרי, לא לבקש אותי קלאב. כי אני הולכת לשרת את מדינת ישראל על כל המשתמע, ולא לעבוד בצבא, לשרת בצבא. זאת אומרת שרצית להיות לוחמת לכל דבר. לכל דבר ועניין, כמובן. ואני זוכרת שהוא ליווה אותי לבקו"ם, ורק אחרי שעליתי לאוטובוס, הוא ככה אמר לי, תגידי שלום לאבא, תוציא רגע את הראש, וזרק לי מכתב, כשהאוטובוס כבר המשיך בנסיעה, הוא מה שככה התחיל, אז הוא העז כמובן. אני פותחת את המכתב, ואני רואה שיש לי אישור קלאב, שצריך לבוא איתי לאנשהו. נורא כעסתי עליו. אבל לא יכולת לשנות את ההחלטה. לא, את ההחלטה שלו. אני יכולה להגיד שעד היום, למרות ששירתתי בגלי צהל, כמובן שלא מיציתי את השירות, בשום פנים ואופן.
אחרי שנה הייתה מלחמת לבנון. אני זוכרת שבאתי לסגנית מפקדת התחנה, לתמי, ואמרתי לה, תקשיבי טוב, אני פה לא נשארת. אני עולה ללבנון. אין לי מושג מה את הולכת לעשות, אני לא יודעת מה את הולכת לומר, מה רצית לעשות בלבנון? לא יודעת, להיות בלבנון, להיות לוחמת, לעזור, תומכת לחימה, לא מעניין אותי. אני צריכה חול, נשק ואוהל. זה היה במושגים שלי צבא. פייטרית. זה היה במושגים שלי שירות, שום דבר אחר לא התקבל על הדעת. זה עזר לך? מה? לא. זה עזר לך? לא. שלא. לא. אמרו לי, תצאי לרגילה, תרגי. אמרתי, לא רוצה רגילה, רוצה ללכת. לא, זה לא עזר לי. כמובן שזה לא עזר לי. השתחררתי כמו ילדה טובה, אחרי 2 של שירות. ואז אנחנו מדברים על הרעיון שבעצם תנסי לקבל עזרה חיצונית, כי את עדיין מתמודדת, לא משנה איפה את נמצאת, אם זה בצבא, אם זה בתיכון, ובכל מקום את משתחררת מהצבא, ואת עדיין לא מבקשת עזרה נפשית, כי בתוכך את בעצם לוקחת איתך. דבר שהוא עצום, כל ההתמודדות, כמו שמענו את הסיפור ממש מתחילתו וחווינו אותו דרכך בשעתיים האלו, ברור שנדרש שם משהו, ואז אני שאלתי אותך, מתי את מרגישה שבעצם את כן צריכה את העזרה הזאת, ואת לקחת אותי כבר לשלב שבו ניסית ונולדים ילדייך שלך. אני עוד לא זקוקה לעזרה, כי אני עדיין מסוגלת ויכולה להתמודד. הסדק הראשון, אני חושבת, בתעצומות או בכוחות שלי, התגלה כשנולדה ביתי הבכורה נופר. מה קרה שם? חוויתי רעידת אדמה. שם כל האובדן שלי, כל החסך שלי, כל מה שעברתי בא לידי ביטוי ברמת חרדה קיצונית מאוד. איך זה התבטא? נופר נולדה לתוך מקום שהיא לא יודעת לבכות, כי הילדה אין שום סיבה בעולם שהיא תבכה. 24 שעות ביממה, אני צמודה אליה, היא ישנה עליי, לא על משחררת. בית החזה שלי, שנה שלמה, כשאני מוקפת בקריות, שחלילה אם אני אעשה איזושהי תנועה. לאחר מכן היא עוברת לישון לצידי, עד גיל 5. אני לא משחררת, אני עוטפת, אני חונקת, אני לא סומכת על אף אחד לא יכול לגוע בה, אף אחד לא יכול להכיל אותה, אף אחד לא יודע לתת לה לשתות, רק אני, פול קונטרול. גם לא אבא שלה. ברור שלא. רק את. לא אופציה. ברור שרק אני. ברור שרק אני. כששלחתי את הילדה בגיל 2 לפעוטון, אני חצי שנה ישבתי מאחורי החומה, התקפלתי והתיישבתי שם להקשיב שהילדה לא בוכה, שהיא לא נפלה, שלא שמו לב, שמישהו... אני הייתי צריכה שליטה מוחלטת בכל תנועה שלה. זאת אומרת, מצד אחד הבנת שאת צריכה לשחרר, אבל לא שחררת באמת. לא הבנתי, בתובנות שלי הייתי צריכה להיות זאת אומרת, אחראית באופן ידעת שהיא מוחלט צריכה עליה. ללכת לאיזושהי מסגרת, אז כן אמרת, אוקיי, אני אשחררת, אבל לא שחררת באמת. לא שחררתי באמת. מעולם לא שחררתי באמת, נגיד כך. גם היום? הרבה פחות. הרבה פחות. כלומר, אחרי נופר נולדו לי עוד 2 ילדים. בהפרש של 5 שנים, כשמיציתי לתת מקסימום קונטרול, שליטה, ריפוד, השגחה, נולדה לוטם האמצעית, ו5 שנים אחרי לוטם נולד דקל מרדכי, שהוא הבן הצעיר שלנו. אני חושבת, כשנופר גדלה להיות עם כל הריפודים ומערכות ההגנה, והילדה הזו לא ידעה ללכת על הרגליים, כי כל הזמן היא הייתה אצלי על הידיים, כל שמה הייתי פגעה, שמה, וזריקות קורטיזון לגידים בידיים, כי כל הזמן הרמתי אותה, והרופא אמר לי, אם הילדה לא תדע ללכת, אז את תמשיכי לבוא לקבל זריקות. אז בכלל לא עניין אותי, אני הייתי שם. אבל הילדה הזו, היא זו שהעירה את דרכי, אני חושבת, כי היא גדלה להיות ילדה ככה מאוד דעתנית, מאוד חזקה, מאוד אסרטיבית, כנראה שנולדים עם אלו שהם תכונות אופי. כן. ובגיל 16 וחצי הייתה חוצה את הכביש בבוקר ללכת להסעות של בית הספר, וכל הזמן הייתי עוקבת אחריה, בלי שהילדה כאילו תרגיש. כי אני צריכה לבדוק שאת 100 מטר האלה הילדה עוברת, מבלי שיש איזשהו בור שהיא נפלה, בלי שחטפו אותה, בלי כל התסריטים והסרטים של העולם. הייתי חרדתית בצורה קיצונית נורא. ויום אחד הסתובבה אליי ואמרה לי, היי, עזבי
אותי, קלטה אותי, הלכה, אמרה לי, די, את חושבת שאני לא רואה שאת עוקבת אחריי כל בוקר? די, תניחי לי, עזבי אותי. ופה עצרתי, לקחתי רוורס, אמרתי, די. המערכות ההגנה שפיתחתי כלפי הילדים, פוגעים בהם בעצם. מזיקה להם. כן. תעצרי את הסחף. ופה בעצם רק רצית לקבל עזרה, כשהילדה כבר בת 16? כן. שזה המון זמן של התנהלות לא בריאה. אני מניחה שזה לא היה רק מול הילדה, מול הילדים, זה היה עם עוד דברים אחרים בהתנהלות היומיומית שלך? בוודאי, אספתי כל הזמן עוד ועוד, קודם כל עוד ועוד זקוקי משען, מה שנקרא. האחים שלי גדלו, כל אחד היה צריך את תשומת הלב ולפתור את הבעיות, ואני הייתי הכתובת, סחבתי את כל... כמה לקחת על הגב הקטן שלך? המון, המון, המון. כנראה כי הייתי מסוגלת, כנראה שזה גם העסיק אותי באיזשהו אופן, מעבר להתעסקות האובססיבית שלי בעשייה, שזה כנראה גם היה חלק מהשיקום שלי, עבודה ולרוץ ולעשות, וזה משהו שעוד לא השתחרר אגב. זאת שם. כנראה שזה היה חלק מהשיקום שלי, העשייה, הבריחה הבלתי פוסקת מאולי להתאמת שוב. עם אותו בוקר נוראי, עם אותה טרגדיה, עם אותה שואה פרטית שלך. ברחתי מעצמי כנראה הרבה מאוד שנים, הרבה מדי שנים. כי נשאת בעצם זיכרון גדול, עצום, שגם לא פירקת אותו מעולם. נכון. ואז את מחליטה לקחת עזרה קצת. כן. מה קורה שם? אז אני למעשה פעם ראשונה פונה לביטוח לאומי, לנפגעי פעולות איבה, ואומרת, שלום, אני איריס שטרית, אני זקוקה לעזרה, ואז אומרים לי, סליחה, מי, מה? כבר לא מכירים את הסיפור. כן, לא הוכרתי כנפגעת פעולות איבה, מבחינתה של מדינת ישראל, הייתי אזרח מן השורה, ונאלצתי לצערי לעבור תהליך מביש מאוד של התאמתות. מבחינתי זה התאמתות, כי כל השנים לא סיפרתי כלום לאף אחד, ופתאום אני צריכה להגיע לוועדה ששואלים אותי שם שאלות, מה היה? יכלו למנוע את זה ממך, הרי ההיסטוריה כאן ועכשיו, אנחנו כולנו יכולים... אז זהו שלא מנעו את זה ממני, וזה היה נורא פוגע, נורא מביש, כלומר אמרתי אולי די, תוותרי גם פה, אבל מנהלת המוסד לביטוח לאומי, אגף שיקום, אמרה לי, לכי על זה איריס, אל תדברי הרבה, כי אמרתי, אני לא... אנשים שהם זרים לי, אין צ'אנס שאני מדברת איתם על זה, כלומר, אנשים שהם קרובים אליי לא יודעים את סגור ליבי, אנשים שהם זרים לי רבע שעה של ועדה, כלומר, מה? אז היא אמרה לי, תאמרי בצורה פרקטית כמה שורות, בכדי שנסמן וי על הסיטואציה. כן, ואז אני מתחילה למעשה טיפול פסיכותרפיסטי, שלוקח לי זמן מנטלית להקל את זה בכלל, מה אני צריכה לדבר איתך, מי את בכלל, כן, את לא מקבלת את זה. זה דברים שהם שלי בכלל. זו הייתה עבודה מתישה מאוד, קשה מאוד, זה היה ככה, לאט לאט ליצור איזושהי מערכת אמון קודם כל. לסגל את עצמי שאני מסוגלת לדבר על זה עם בן אדם שהוא זר לי לכאורה, ולדבר על המקומות שהם הכי שלי, הכי עמוקים שלי. אפילו עם אבא לא חלקת אותם. אף אחד לא. והיא פתחה לי הרבה מאוד דברים שאת יודעת שסיגלתי לאישיות שלי באופן מובנה, שלא הייתי מודעת להם, כמו שאמרתי, למשל, הזכות שלי לחיות. כלומר, כי הסתבר שכל השנים חייתי, כי הייתי צריכה, ולא כי הרגשתי שמגיע לי בכלל. והיא כל הזמן אמרה לי, תעלי בסולם המדרגות, לאט לאט, תרימי את עצמך לקדמת במה. ונפתחו המון שאלות, ושאלתי אותה, מי הייתי אלמלא מה שעברתי? אני לא יודעת אם האישיות שלי... נכון, זו שאלה שמתבקשת. היא שלי... מי הייתי לפני, מי הייתי אחרי, כלומר, מה לקחתי מאז, מה השתנה בי, מה לקחתי מהבית, מה לא לקחתי מהבית, כלומר, זה הרבה מאוד דברים שמאוד מטרידים, מי הייתי למלא. הגעת לתשובות? באופן חלקי, אני לא יכולה להגיד שבאופן מוחלט, כי... אי אפשר לקבל תשובות באופן מוחלט. אי אפשר, כי אני לעולם גם כנראה לא ידע. נכון. אבל... ואותו טיפול בעצם את מרגישה שעוזר לך
להתמודד ולשחרר קצת את ילדייך, קצת לתת להם עולם משלהם, לחיות את החיים שלהם. באופן מסוים, אני תמיד אומרת, אם נופר הגדולה היא ככה, היא זו שמלמדת אותי את המקומות שאני משחררת, כי אני למדה דרכה את השחרור. היא התגייסה לצבא, והיא הייתה, ואני החלטתי יחד איתה, וגם יחד איתי, ביני לביני, שאני לא יחסום את הילדים מלעשות מה שנכון להם, גם אם אני מאוד אדאג, וימות מדאגה. ואמרתי לה, אני לא אפריע לך לבחור את מה שתרצי לעשות בצבא. זה דורש זה עלה לי בבריאות. כן. המון. אבל אני תמיד אומרת, כשאלוהים יצר אותנו, אני נשארתי בסוף, הוא אמר, יש לי עוד איזה חבילה של בונוס, עודף כוח, קחי את זה אלייך. אז באיזשהו אופן שחררתי אותה והיא הלכה, והייתה מדריכת ניווטים והסוואות בצאלים, גם כשהייתה פרצה המלחמה, ונפלו טילים סביבה, ולא כל כך היה לה איפה להסתתר עם החיילים בניווטים. נשמתי אמא השתגעה מדאגה, אבל הילדה שחררת. תגשים את עצמה, כן. היא עשתה קורס קצינות, והייתה מדריכה בגולני, וכן, שחררתי. אני יכולה לומר, שוב, לא באופן מוחלט, אני עדיין חרדתית, אבל הרבה פחות. אנחנו ממש מגיעות לקראת סיום, ואני חייבת להודות שגם כשהכרתי את הסיפור באופן אישי, אני נחשפתי פה לדברים מדהימים, שאין לי את האפשרות אפילו להבין איך את אכלת את כל זה, ואיך את ממשיכה להכיל את כל החוויה הענקית הזאת, שפשוט קשה מאוד להבין שאפשר לחיות איתה, לשים אותה בצד ולהמשיך ולהתנהל כרגיל, אבל עובדה, ואנחנו לא סתם קראנו למשדר הזה, ובחרת בחיים, כי זה מה שאת ואביך עשיתם. בחרתם בחיים בעצם. היום זה גם יום הזיכרון שבו אתם עולים לקריית שמונה ומנציחים את זכרם של יקירייך, והייתי רוצה שלסיום תאמרי כמה דברים באמת לזכרם של האנשים היקרים הללו. אני רוצה לומר שהם לעולמי עד אמא שלי ושלושת האחים שלי, ועד יום מותי, ילוו אותי בחיי היומיום, בשגרה, בזיכרונות, בתחושות, בתמונות. זה משהו האובדן הזה, זה משהו שהוא לעולם לא נעלם. הוא תמיד חי, הוא תמיד שם, הוא תמיד נושם, הם תמיד איתי. אני לא מצפה ליום זיכרון על מנת להיזכר. זה נשמע קצת נדוש, אבל אלה העובדות. כלומר, השנים שחולפות לא מרככות את הזיכרון, הן לא מרככות את הכאב, הן לא מרככות את התחושות הקשות. את פשוט לומדת לחיות איתם. לומדת לחיות עם החוסר שלהם, את לומדת לחיות עם האובדן, את לומדת לחיות עם הדברים הקשים. אבל אני חייבת לומר שבזכותם אני גם יודעת להעריך את החיים קצת אחרת אולי. אני יודעת ליהנות מהדברים הכי קטנים של החיים, הכי פשוטים של החיים, הכי מובנים מאליו של החיים. כשאמרתי שבמקומות הכי קשים שלי, השמש של היום שלמחרת היא זו שהחזיקה אותי, אני בהחלט מתכוונת לשמש במובן הפיזי של המילה. כי השמש שזורחת היא לא נעלמת מעיניי, כשהפרח פורח הוא לא נעלם מעיניי, כשאני קמה בבוקר על שתי רגליי, אני מאושרת שזה מתאפשר לי. זה לא מובן מאליו. כלום לא מובן מאליו בעיניי. ואת זה הרווחתי לכאורה במרכאות כפולות, מתוך התהומות המאוד מאוד מאוד קשים שעברתי וחוויתי. וגם האהבה והגאווה להיות חלק ממדינת ישראל, שלאורך הסיפור שלך ככה אנחנו הרגשנו וחווינו גם חלק, או שזה בכל מקרה היה קורה? מה פתאום? אני חושבת שוב, זה שאנחנו פה במדינה שלנו, זה שהמדינה שלנו המאוד צעירה בשנים,
הגענו להישגים כל כך מדהימים. אני חושבת שיש בנו המון דברים חיוביים, שאנחנו קצת שוכחים לעצור ולהסתכל עליהם. האחווה, הזדמנות להזכיר אותם. המקומות שאנחנו יודעים לשמוח אחד עם השני, להעצב האחד עם השני, התרומות שאנחנו יודעים כן להירתם אליהם כשאנחנו זקוקים אחד לשני. ואני חושבת שאנחנו מדינה מופלאה עם כל הבעיות שאנחנו חווים, עם שכנינו, עם אויבינו, בינינו לבין עצמנו. אני חושבת שיש לנו תעצומות שלא כל עם זוכה להם בלשון המעטה. ואני תמיד אומרת, מתוך השאול בתקומה, והשואה מבחינתי זה השאול, וזה לא משנה אם זו השואה הקולקטיבית, או השואה האישית שלי, אנחנו מגיעים לתקומה, ואנחנו מגיעים לתקומה כנראה שהיא בעלת הרבה מאוד משמעויות. לא הייתה יכולה להתרחש אילולא השאול, את אומרת. כן. אני חושבת שמתוך המקומות הקשים צומחים גם הרבה מאוד מקומות גדולים. איריס שטרית, אנחנו ממש מודים לך שהגעת לכאן ושיתפת אותנו בסיפור הקשה שלך, ואני חושבת שכל מי ששמע מאוד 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 הרגיש את הכאב, אבל מצד שני גם את הראייה לעתיד, לכיוון העתיד, ראייה שיש בה הרבה תקווה. ואת המשדר הזה אנחנו נייחד לזכרם של אהובייך, פני שטרית ושלושת אחייך, יוכבת בת 12, אהרון בן 8 ומרדכי בן 5 שנרצחו בדם קר בפיגוע בקריית שמונה בשנת 1974. אנחנו מאוד מודים לך שהגעת לכאן ושיתפת אותנו. תודה לכם. ואנחנו כמובן מאחלים רק בשורות טובות ושמחה מכאן והלאה. אמן. תודה רבה. תודה. תודה גם לצוות שלנו, יניב לני שהיה טכנאי השידור, אפרת סלנר הפיקה, אני רינה בניון. אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת, רק מילה בעברית חודרת, אלוקיי אל נשמתי, בגוף כואב, בלב רעב, כאן הוא ביתי. לא אשתוק כי ארצי שינתה את פניה, לא אוותר להזכיר לה והשיר כאן באוזניה עד שתפקח את עיניה. אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת, רק מילה בעברית חודרת, אלוקיי אל נשמתי, בגוף כואב, בלב רעב, כאן הוא ביתי. לא אשתוק כי ארצי שינתה את פניה, לא אוותר להזכיר לה והשיר כאן באוזניה עד שתפקח את עיניה. Ooh.
שתחדש ימי